בוא נפתח לו את הראש. מה קורה חברים? אתם בערוץ 50, ערוץ שמביא רק מוצרים מזויים מסין. והיום יש לנו סרטון מיוחד, כי היום אנחנו ממשיכים להגדיל את הסליים הגדול. כמו שאני אמרתי, אני אשיג כל מיני סליימים ואנחנו נראה את האיכות שלהם ובכל מיני צורות. אז אוקיי, אז כל מי שלא ראה את הסרטון על הסליים הגדול שעשינו, אז יכולים ללחוץ פה בצד ימין על הקישור ולעבור לסרטון הזה. אוקיי, ובואו נראה, הבאתי סליים בצורת גולגולת, תסתכלו, יש סליים בפנים, תראה מפחיד נראה, ממש נכון. יש סליים ביצה, שהיא בפנים דינוזאור. אוקיי. סליים צבעוני, נראה לי קצת הוא כבר נשפח בפנים. לא, בסדר. סליים עם פרצוף של נמר נראה לי, כן? סליים עם פרצוף של דוב, מקורון, וסליים עם איזה חיידק בפנים, לא ברור, גם אנחנו נראה אותו. אוקיי, אז זה הסליימים שיהיה לנו להיום, אנחנו נבדוק את האיכות שלהם. בהתחלה אני ארבב את כולם, אחר כך את כל הגוש הזה אנחנו נוסיף לסליים הגדול ונשקול אותו. אבל לפני שאנחנו עושים את זה, הנה אפילו פבלו חזיר הוא מסתכל עליי ואומר לי איך שכחת להגיד את זה, נכון? תירשמו בבקשה לערוץ, תאפילו פעמון, וכמו שאתם יודעים, תגובות טובות עם הרבה לייקים מגיעות לסרטון שלי. עשיתם? לחצתם? הפעלתם פעמון? כי ברגע שיצא סרטון חדש אתם לא תקבלו התראה ולא תראו את הסרטון החדש, נכון? אז יאללה. אוקיי, אז נתחיל מהגדולים לקטנים. אוקיי, אז נפתח את הסליים, איך הוא נפתח פה, בואו נראה. אוקיי, ממש יש פה מלא סליים. תסתכלו סליים. דרך אגב, תשאלו אותי איפה קניתי את זה הכל, חלק אני הזמנתי מאלי אקספרס הגיע, אז אני פשוט חיכיתי, אני לא רציתי לעשות על כל סליים אנבוקסינג ולהראות כל סליים סליים, אז אמרתי עד שיהיה לי הרבה סליימים ואז אני אעשה את כולם ביחד, וחלק קניתי פה כמו בחנויות כזה של סטוקים של בדולר. אז אם אתם רוצים סליים מסוים אז תשאלו אותי למטה בתגובות, אני אגיד לכם איפה בדיוק קניתי את זה. וכמובן מה שקניתי באלי אקספרס הכישורים יהיו מתחת לסרטון. אתם יודעים מה, בואו אני אגיד לכם משהו, לפעמים דברים כאלו עדיף לקנות בארץ כי זה יוצא אותו מחיר, בוא נגיד חצי שקל יותר, אבל מה אתם לא מחכים, אתם באים קונים רואים מה קונים. אוקיי, תסתכלו, זה סליים עם תח כזה, אבל פעם אחת הרווחתי סליים הזה עם חול קינטי, נכון בדיוק כזה, רק אולי צבע אחרת. אז אם עדיין אנשים לא ראו את הסרטון הזה איך אני הרווחתי חול קינטי עם ג'לי איקס אבל כל מיני דברים, אז יכולים פה ללחוץ גם בצד ימין ולעבור לסרטון ההוא, ואחר כך לחזור לסרטון הזה ולראות אותו עד הסוף. אוקיי, זה אחת, בוא נעשה את זה בזריז, ככה לא נמשוך את הזמן, נפתח את השני. נראה שהסליים עצמו הוא באמת איכותי ולא יבש ולא כלום, אז זה אומר שהפרצופים האלו ממש מחזיקים את הסליים, אפשר לשחק איתם, אפשר לעשות איתו דברים. אוקיי, זה סליים גם טוב, אנחנו נשים אותו באמצע, אחרי זה נערבב. טוב, בוא נפתח את המקרון, מה יש לנו במקרון פה? הופ, סליים אדום, ממש סליים קטן, אני לא חושב שהוא עולה יותר משתי שקל. הנה, זהו, זה מה שיש פה, אתם רואים? כן, בדומה לאלו. אוקיי, נשים את זה פה. טוב, מה נמשיך? בוא נמשיך עם דינוזאור. נמשיך, פתח את הדינוזאור, הנה תראו, זה ביצה, ביצה של דינוזאור. דינוזאור, אין אפשר להוציא אותו. הופ, תראו מה זה, אתם גם מקבלים סליים, אתם גם מקבלים צעצוע, אתם רואים? יכולים גם לשחק, צעצוע גומי כזאת, וסליים רגיל, דווקא הסליים הזה מאוד רך, יותר רך מהסליימים האלו. טוב, בלי דיבורים, נשים סליים פה, יש לנו יותר מדי ירוק היום. בואו נפתח את הסליים הכוכב הזה, הנה. עומד? לא, אני נעמיד אותו ככה. טוב, זה התערבבו לי סליימים, כמו שאני רואה. זה אמור להיות סליים. קוטי איזה צבע, יצא סליים כתום. זה קצת, כל צבע זה קצת סליימים בכל התאים, תסתכלו. גם את זה,
בוא נוציא את זה גם. זה עם בן אדם שלא יודע איזה צבע הוא רוצה, ולא החליט עדיין איזה סליים לקנות לו, עד עדיף כזה, ויהיה לו מלא צבעים ביחד. הנה, זה כמו פרח. ואז אפשר להרבב אותם. מעניין. הנה, תסתכלו. יצא ריינבו. אני לא חושב שהוא ככה נראה, אבל כן, תסתכלו איזה מגניב. ממש צבעוני. טוב, נשים אותו גם פה. כמו שאומרים, בוא נפתח לו את הראש. אופה, פתחנו את הראש. ומה בפנים? סליים. זהו, זה מה שיש פה בפנים. וואלה, חזרה. חשבתי יש יותר. טוב, מה אני אגבור להגיד? סליים צהוב. גם רך. ורך של סליימים יש פה, חבל לזמן. אוקיי, גם נשים, וסליים אחרון, לא נמשוך מלא זמן, אלא איזה, זה לא חיידק, תכלס זה נראה לי, שמסב זה שרימפס. בואו נראה, זה שרימפס. כאילו זה כמו מים וזה שרימפס בפנים. מעניין, טוב, בואו נוציא את השרימפס, כדי שיהיה לנו ערבוף ולא יהיה לנו דברים בבפנים סתם ככה. אוקיי. זהו, עכשיו אנחנו ננקה פה, ונתחיל. אוקיי. ממש סליימים טובים. כמה הוא שוקל? בוא נראה את האפס. יאללה, אפס. בוא נשים. יש לנו פה 254 גרם של סליים. שזה מאוד מכובד. אוקיי, עכשיו אני הולך להביא את הסליים הגדול שלי, ואנחנו נערבב אותו, נשים אותו בבפנים. תישארו איתי, אל תלכו לשום מקום. אוקיי, והנה הבאתי סליים שלי הגדול. בוא נראה כמה סליים הזה שוקל. 747, 700 גרם. ואנחנו נוסיף עכשיו את זה ביחד. הנה, תסתכלו. בואו נשקול כמה יצא לנו. בדיוק קילו וקילו בגרם. תקשיבו, זה קטלני ברמות. קילו של סליים. יפה. והזנחנו רק בהתחלה. יפה. אוקיי חברים, אז היום קיבלנו קילו של סליים. ראינו כל מיני צורות של הסליימים גם. אז מרקם אותו מרקם, סליים זכוכית כזה. קיבלנו גם צעצוע קטן. וגם שרים ספו שפו זרו, כי הנה כזה גם קיבלנו. וממשיכים להגדיל את הסליים. אוקיי חברים, אז אם אהבתם את הסרטון, שימו לייק, תירשמו לערוץ, תפעילו פעמון, כדי לקבל התראות על סרטונים חדשים, תעקבו אחריי באינסטגרם, תירשמו לקבוצה שלי בפייסבוק חמסין, שתפו את הסרטון הזה לכל האנשים שאוהבים סליימים, אני יודע שיש המון אנשים שאוהבים סליימים, ואנחנו ביחד נגדיל את הסליים כמה שאפשר, ואנחנו נתראה במוצרים הבאים שיגיעו אליי. ביי ביי. Yeah.